אז קודם כל אתם ברוכים הבאים לאולם היפהפה הזה של קאסל, כאן במרכז העולם הכי יפה במזרח התיכון. ואנחנו נפתח, קודם כל יש לנו הרבה הרבה חסויות, קודם כל בגדי הים, כפי שאתם רואים, בגדי הים הכי יפים של קולקציית 2001, כבר עכשיו 2001, של איקסט וקניון לב חדרה. לב אשדוד וגם בלב חדרה. אוקיי, אז נגיד תודה רבה רבה לרבני לוקאסל היפים לכל המזרח התיכון. הם נתנו כאן שלושה חודשים של חזרות מפרחות. אנחנו נתראה גם לפצ'נגה ביץ' כדי רב המעצב הרומן אסף. איפה הפעם שלכם מאסף? לכל הראשונים, מהרבה אחד, אשדוד. תודה רבה לעיצוב השערה של גם האומן מספר 1, אילן, רחוב רובזי, 113, אשדוד. תודה רבה לפוקוס 88, מסמים את האירוע, מתארים את האירוע, ותודה לצ'אנלי על התמונות של הערב. אני רוצה להגיד תודה רבה רבה ללהיטים מודרניים שטען סלון שלם לזוכת תגלית השנה, וגם העברת כרטיסי טיסה לתדריך של הספרד, מחיאות כפיים. וגם להגשת המועדות ריקי מודל ספרות ערב שעומדות וגרמו אותה בהמשך הערב. תודה רבה ריקי אשדוד ועצת פינת מנחם בגין ואשדוד. תודה רבה לפרטים על ההלבשה המיוחדת של המודדות. בישראל.
Save me the sun.
שוק המורים והקולקציה בבגדי הכלה היפיפים לרגע מאושר בחייך ורק ז'קלין תעצב לך ז'קלין דופני, לא מזהים את הכנס דרך באשדוד וגם שיוסי גם מוצבת, אז גם צריך שיער זוגי הרבה ישראל אני עיצום שיער עיצום דוקורי, בואו נסיק מהם 13, זה אשדוד יהיה תחת אלפיים, שבזור אתה מורה הרכז שי, לכל אחד ואחד ציון, ציון לוותיקים, היוחדתיים של מרבים אז עשו לי שכל קיק הזה עולה ב-1,000 שקלים כל אחד ואחד מקבל יש בפנים הרבה הרבה דברים טובים של משה בוזגלו תכשירי שיער וצריכים מסתרה לגבי קיום בישראל היום בעיצומו הריתם בעיצומו דרום תגלית השנה של הזוהר דרום המרכז היום בחסות ראשית של מקומון והעיתון כאן דרום העיתון המקומי של הדרום היום של טיום שיווק תכשירי שיער וצריכי מסתרה משה בוזגלו כל אחד ואחד מעניק שי יוקרתי אני רוצה להזמין את נציגי הנסיכה בלבן ז'קלין דופני איפה מחיאות כפיים שלכם? לז'קלין דופני הם אמרו קשות, מי הם מגיעות? הגדולות? Yeah.
Ah, ele tem que ser de Israel.
Yeah.
Что на свете с тобой?
אנשים ככה הכינו חוטים לפני שהיו מכונות, אנשים עבדו מאוד מאוד קשה כי לא היו מכונות והכל הכל הם היו צריכים לעשות בידיים. הם שטפו את הצמר בידיים, ייבשו אותו בשמש כי לא היה מכונה, כן? והנה תסתכלו, הצמר שלנו לאט לאט נהפך לחוט, כן? אתם יודעים שפעם גם לא היו צבעים כדי לצבוע את הצמר הזה. אתם יודעים מה אנשים עשו כדי לקשט להם את הבגדים? הם השתמשו עם חומרים שהיה להם בטבע. מה למשל אפשר? איזה חומר? מישהו מכיר אולי איזה חומר מהטבע שאפשר לקחת ולקשט את, את הצמר? לא. לא, אז אני אספר לכם. תסתכלו. מה אני כתבתי? אחים. עלים. עלים. אני כתבתי עלים. אתם רוצים לראות איך בעזרת העלים אפשר לצבוע את הצמר? כן? אני אראה לכם איך בעזרת העלים אפשר לצבוע את הצמר, ותראו איך הצמר יהפך לצבע ירוק. מי רוצה לעזור לי? אני! בוא אליי. בוא, רגע. לא משנה. תהיה, תעזור. בוא, תעמוד פה בצד, ותחזיק פה את הקצה של הצמר. עם יד אחת. תחזיק רק את הקצה. אבל תחזיק חזק, טוב? לא, עם יד אחת כי אני רוצה לצבוע. אבל תחזיק פה טוב טוב. תסתכלו ילדים. יגאל, תעדי נמושקה. נשים את הצמר. יגאל, תברניסת מניה. תקשיש תתית דיאל, יגאל. מאמי, יגאל, יגאל, יגאל. אוי, כך ראיתי. בבקשה. טוב, פשוט. אבל התורה יש אר. כן? עכשיו שימו לב, ברגע שאני לוחצת על העקיף, זה לא יהיה מטורה, מה יוצא? חלה! נשאל אותה? מה יוצא? חלה. חלה! הן אוכלות וממלאות לעצמם שוב את החלה והתינים, בערב שוב אנחנו מכניסים אותם למכון חליבה, מחברים אותם למכונה, והמכונה שוב מוציאה להם את החלב, ואת לאט שואבת להם את החלב מהתינים. אתם יודעים? אבל זה חבק? לא, זה לא לוחץ. זה לא כואב להם. להפך, אתם יודעים שאם אנחנו לא נוצרים את החלב, יהיה להם מאוד כואב, יהיה להם דלקת. יהיה להם דלקת. חייבים להוציא להם את החלב, חייבים לעזור להם ולהוציא את החלב, כי יש להם המון המון חלב. אז אנחנו מוציאים להם את החלב, ועל ידי זה שהם אוכלות, הם אומרות את עצמם שוב את החלב. אנחנו פה מכינים לכם החלב שוקו, מה שאתם רוצים. כל ילד הזורח לאור חנוכיה, ילד הזורח על חנוכה. כל ילד הזורח לאור חנוכיה. הרגליים הולכים לחיות בפלסה. Oh,
אתם רואים הורים? אנו נוסעים לפידים. אנו שרים לכל האור, למעבור, אני מסתכל מהר
I'm going to say, У меня, ну, отлично замерз. Самая дальняя часть. А у Даньки не теплая. Вчера ваш папа нам коверчик торговал. Торговал. Булочь такая будет. Да, это самое, там с мишками было. Да, прямо нам подходит такой. Ну, я не могу. Привет, вчера, она одинокая. Мама, то есть это привет. Мамин и мама, привет, сестра. Привет. А девушка твоя? Ну, это тетка. Девушка. Она одинокая, она в Явле жила. Умерла на больнице. Боишься купаться?